ממי, מה זה בירת צ'ילה? אתה שואל אותי? אתה מדרום אמריקה. נכון, אבל כשהייתי ילד שיחקנו כדורגל, לא קראנו אטלסים. הבנתי. אני חושבת סנטיאגו. וואו, נכון, יש להם אחלה קבוצות כדורגל שם. וואי, נורא חם פה. ותגיד לי, מתי אתה בכלל עושה את השביצים בעיתון? היום בבוקר רבי השכן היה אצלנו, הוא בא לחפש איזה משהו, אז הוא השאיר לי את העיתון. דרך אגב, ראפר אמריקאי 5 אותיות. אפשר לקבל איזה רמז? מתחיל עם א'. אמינם. מה? הם לא שוקולדים הקטנים האלה? גם. אני מבינה שגם לא קראת האטלסים, וגם לא שמעת מוזיקה בתור ילד. יאללה, עוד הגדרה אחת, וגמרתי את כל התשבץ. אתה גמרת את כל התשבץ. אני לא מבינה, למה כל כך חם פה? אולי המזגן התקלקל? כמה אותיות זה? לא, נו, לא מהתשבץ, המזגן שלנו. הנה, תראה, תראי, זה לא עובד. ניסיתי כל היום. ג'ונתן, מה אתה כל כך אדיש? המזגן לא עובד. כן, זה באמת בעיה. ועוד בשיא הקיץ. באמת בעיה גדולה. יואו, אני מתה מלחום. תביא. רגע, נשאר עם אכיל ספרדי 9 אותיות. נו, אני זוכרת שהיה לי פה טלפון של טכנאי מזגנים. כן, היה משהו כזה. או, הנה מצאתי. או. לא, זה טכנאי של המדיח. או, הנה, הנה. טכנאי של מקרר. לפחות המקרר עובד. אלה, מה את עושה שם? אני לא יכולה, החום הזה נוראי, חייבת להתקרר קצת. חמודה, גם לנו חם, אבל לעמוד מול המקרר זה לא הפתרון. נכון, עדיף בפריזר. לא, אבל אל תדאגי, הנה, מצאתי את הטלפון של הטכנאי מזגנים. או, נו, זה קשה. הלו? קובי, זאת רונית. כן, ברור שזה בקשר למזגן. מה בעשירי לחודש? זה עוד 4 ימים. בעשירי לחודש העשירי? אתה רציני? וואו, טוב. לא משנה, תודה בכל אופן. ביי. מה קרה? הוא אומר שהוא מתפנה רק עוד 3 חודשים. יש לו מלא עבודה. יואו, אני בשוק. טוב, אלה, תעשי לי מקום, אני בא. יואו. די, זה היה מפציע זכרון. איך אנשים חיו פעם בלי מזגן? יואו, זה סיוט. נו, היו להם דרכים אחרות להתקרר. נו, כמו מה? בטח הם התקרחו מלא במים קרים. עשיתי את זה כבר 3 פעמים! זה לא עובד! וואו. יואו, המים מתחרים תוך דקה. נראה לי בן שהוא גמר לי את כל המים הקרים. טוב, מצאתי טכנאי, הוא אומר שיש לו זמן לבוא ב-4 בבוקר. לא, שיבוא ב-4 בבוקר, גם ככה אני לא נרדם מהחום הזה. אבל רק אחרי החגים. מה? איזה חגים? חגי תשרי. אבל אני חושבת שהשנה הם יוצאים יותר מוקדם. די, נו, זה לא יכול להיות. מה, אנחנו נהיה כל הקיץ בלי מזגן? אגב, אתה רוצה לשמוע כמה הוא אמר לי עולה ביקור טכנאי? כמה? 15,000 שקל. מה? עם הכסף הזה אפשר לנסוע לאנטארקטיקה, כולנו ביחד כמה פעמים בחזרה. אני ממש שוקלת את זה ולהישאר שם. אתם רציניים כאילו? המזגן עדיין לא עובד? עדיין לא. מה זה היה כל השקיות האלה? הלכתי ברחוב הראשי, וכל הזמן נכנסתי לחניות בשביל המזגן. נו. נו, אז לא היה לי נעים סתם להסתובב, אז כבר קניתי כמה דברים. נראה לי שעד החגים כבר לא יישאר לנו כסף לשלם לטכנאי. אמא, רוצה ללכת איתי לסיבוב קניות במיזוג אחרי הצהריים? לא כל כך. איך בא לי עכשיו טיסה על הקוטב הצפוני. תגידו, איפה המזוודה הגדולה היא? למה? את נוסעת לאנשהו? לא נוסעת, אני פשוט עוברת לגור אצל חברה שלי לכמה ימים. מה זאת אומרת? למה? כי יש להם מזגן כאילו. כן, זאת נקודה לא רעה. בקיצור, אתם עוזרים לי למצוא את המזוודה? בחום הזה אלה אין סיכוי. אני בדיוק פה בנקודה הזאת הרגשתי בריסה לפני שנייה, אז אין מצב שאני אזיז פה לשום מקום. אולי פשוט תבקשי מבנצ'וק ומיה? ביקשתי, הם לא מוכנים לתת מהמקרר. טוב, זה לא ממש פתרון, אבל לפחות קצת קריר פה. כן, האמת שזה סבבה פה. אבא, תכוון את המזגן יותר עליי, בבקשה. הוא מכוון ממך כל הזמן, אני לא מרגישה אותו בכלל. אתם מתאברות לגבור יותר קר במקלחת. לא, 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 ל
טוב, זה היה נחמד לזה 4 דקות, אה? כן. הביתה! אני לא יכולה יותר. אני מתגעגע לגן. לפחות יש שם מזגן. מאמי, אין חדש עם הטכנאים? מישהו צריך לחזור אליי. או, זה כבר נשמע מעודד. הוא אמר שאולי יהיה לו זמן בסוף אוגוסט. או, זה כבר פחות מעודד. נו, חם לי מדי בשביל לקום. פתוח! היי, מה קורה חבלס? הכל טוב? אלן ג'וש, הכל נפלא ממש. באתי להחזיר לכם את הסוללות של השלט. איזה סוללות של איזה שלט? לקחתי שלשום את הסוללות שלכם מהשלט של המזגן. מה? כן, רציתי לבדוק משהו בשלט אצלי בבית. אז שמתי במקום את הסוללות הריקות אצלכם בשלט. מה? אבל חדשות טובות, המזגן שלי עובד. מאמי, מה זה שתי מילים, שבע אותיות, ובחיים לא נכנס אלינו יותר הביתה. ג'וש השכן!